טוב, אני רוצה לעשות לכם וידאו גם כן יחסית קצר, וידאו בישול. הזמן האחרון ערוץ הזה באמת הופך להיות ערוץ בישול. בכל אופן, אם יש לכם שאריות, אני רוצה לראות לכם מה אני הרבה פעמים עושה כשיש לי כל מיני שאריות מאוכל של אתמול, דברים שככה לא כך בא לי לאכול אותם, איך אפשר להפוך אותם ליותר ממה שהם. תכלס, כותרת של הוידאו נקרא לו איך להפוך את השאריות למנה טעימה. אוקיי? אז מה יש לי פה? בואו נראה לכם מה יש לי פה, אני אעבור למצלמה קדמית. אוקיי, אז אתם רואים מה יש לי פה? יש לי פה זה פטריות, יש לי פה חתיכה של בצל, לא יודע אם להשתמש בהכל, יש לי קצת רסק עגבניות, אורז, ופה יש לי עוד שתי דברים. פה יש לי קצת פירה ותירס. אוקיי, לכאורה, ואני אראה לכם אבל את הדבר המשמעותי, יש לי פה טורטיות, אוקיי? אז מה שאנחנו לעשות זה לשים את כל הדברים האלה פלוס. רגע. אז מה שאנחנו לעשות זה לשים את כל הדברים האלה פלוס ביצה שעכשיו הוצאתי מהמקרר. במחוות, ואני אכניס אותם לתוך הטורטיה. אוקיי, אז יאללה בואו ניגש לעבודה. תענוג, זה פשוט תענוג. מכל מה שהיה לי פה לא הייתי מצליח לעשות שום דבר אם לא היית טורטיה. אבל הטורטיה והביצה עושים, פשוט עושים את ההבדל. אחד הדברים היפים במנה הזאת זה שהיא כל פעם אחרת, בגלל שכל פעם יש לכם שאריות אחרים. אבל זה תמיד יוצא טעים. אתם שמים לפעמים את הטבלים קצת בכיוון הזה או לפעמים את הטבלים בכיוון הזה. אבל איכשהו זה פשוט יוצא טוב. הביצה עם התבלינים, עם כל הדברים ביחד, עם הטורטיה, פשוט תמיד, תמיד זה יוצא טוב. אף פעם לא קרה לי שהתאכזבתי. שזה כאילו שהרכיבים עצמם היו פחות טעימים. בתערובת,
מאשר שהם היו אחד לצד השני משעממים כאלה. אתם ראיתם מה היה לי על השולחן? דברים מאוד משעממים, למי יש כוח לאכול, מי רוצה לאכול אורז מלפני יומיים? מי רוצה לאכול פירה מלפני יומיים? רסק עגבניות, תירס, כל הדברים האלה, אחד כשלעצמם משעממים, בצל, בסדר, כל הדברים כשלעצמם, אבל כששמים את זה ופשוט מסובבים זה... קיצור, קחו את זה, קנו טורטיה, טורטיה זה יהיה הבסיס שלכם להיפטר מהשאריות. כלומר, הטורטיות יהפכו להיות הדבר הזה שבזכותו אתם מצליחים לאכול את השאריות וליהנות מארוחות טעימות עם השאריות שיש לכם בבית. אגב, טוב גם לטיולים, טוב לשטח. הערוץ הזה בדרך כלל היה ערוץ של הישרדות. לאחרונה, גם בגלל שיש כאב גב וגם באופן כללי, לאחרונה הופך להיות ערוץ בישול. מה לעשות, הערוץ הזה הולך לאן שהוא הולך. חלק איתי, חלק לא, אבל זה טוב גם לשטח. כלומר, לקחת איזו טורטיה אחת כזאת ופשוט להכניס בה כל מיני שאריות מאתמול או לארוחת בוקר, תענוג. טוב חברים, תודה על הצפייה, ממליץ לכם לעשות את זה, נתראה בווידאו הבא.